שלום לכולם, מחולל המשחקים קלאפלאב. מחולל המשחקים מאפשר לכל משתמש ליצור מגוון גדול של משחקים בצורה מהירה וקלה. המשחקים שנוצרים ניתנים לשימוש באופן עצמאי עם קישור שמתקבל או בהטמעה באתר שלכם. במחולל המשחקים יש היום 19 תבניות שונות של משחקים שניתן ליצור משחק מכל אחת מהן. המחולל מתחלק לשני חלקים. משחקים פרטניים ששחקן משחק באופן עצמאי מול המחשב ומשחקים קבוצתיים אותם ניתן לשחק בכיתה או בקבוצה. דוגמאות למשחקים פרטניים, משחק זיכרון, משחק איס שלוי, תפזורת, גילוי תמונה, גירה על גבי תמונה, מימים בולבלות, 9 בריבוע, סווייפ, פאזל, מתיחת קו, גירת תמונות, גירת מילים, ונכון לא נכון. דוגמאות למשחקים קבוצתיים, משחק פיצוחים, משחק איקס עיגול, משחק גלגל המזל, משחק טריוויה, משחק מונופול ומשחק בינגו. לכל המשחקים המשתמשים יכולים לבחור ולהזין את תוכן המשחקים בעצמם. במשחקים הפרטניים גם לקבוע את העיצוב למשחק באמצעות בחירת גדלים, צבעים ותמונות שמעלים. את השימוש במחולל אנחנו מתחילים באמצעות הרשמה קצרה, ולאחר מכן אפשר להתחיל וליצור את המשחקים. אפשר להשתמש במשחקים עם הצוות החינוכי ליצירת משחקים ללמידה והטמעת ידע, ואפשר לתת לתלמידים עצמם ליצור משחקים במחולל ולהפיץ אותם לבית הספר. חשוב מאוד, המחולל הוא תבנית, וכל תוכן שתרצו יוכל להיכנס בכל המקצועות ובכל נושא ותחום ידע. אנחנו מביאים את הכלי, אתם מביאים את התוכן, וביחד נוצר הקסם. אתם מוזמנים להיכנס ולהתחבר לקלאפלאב, נתראה.